שמי עזרא יחזקאל שקד. את כתיבת הספרים החלותי בעקבות קריאה מקרית בספר אחר, באנגלית ושם נתקלתי בחצי שורה וחצי שורה זו נתנה לי את, ה... את ההשראה להתחיל לכתוב. כך כתבתי לראשונה את ספר התעודה היהודים האופיום והקימונו. תחפו אותו גם רומנים אבל אני זהו, זה הספר האהוב עליי ביותר בשל היותו ספר נדיר ויחיד בעולם והוא עמוס בהיסטוריה יהודית מאלפת מארצות המזרח הרחוק. והטריגר של הכתיבה החל כאשר שאלתי פרופסור לענייני שואה אם הוא שמע על עשרות אלפי ניצולי שואה שנקלטו בשנגהאי והוא היה מאוד מופתע לשמוע את זה וכשראיתי שהסיפור הזה הן בלתי ידוע ולא מוכר החלוטי לנבור ולחפור עד שהגעתי למסקנה שצריך להנציח את סיפור ניצולי השואה עשרות אלפי ניצולי שואה בשנגהאי ובעקבות זה באמצע הכתיבה החלטתי לתעד את כל מה שהיהודים עשו במזרח הרחוק בעידן החדש. מאז נולד הקמע של דוקטור מדלן ורופא שטן אלה רומנים היסטוריים שמתעדים מקרים אמיתיים וזה מה שאני אוהב לכתוב תהליך הכתיבה אצלי הוא מתחיל בהבזק ונמשך עם השראה. יש מצבים שאתה חודש לא יכול להפיק כלום ופתאום אתה מתיישב ותוך ארבע שעות עשית חמישה עמודים. ואני חושב שאני לא היחידי ש... שעובד ככה. זה צורך פנימי להביא אפיזודה מעניינת לידיעת הקורא. אני אף פעם לא כותב אה, ספרים שהם פנטזיות כי אין צורך. יש, אנחנו עם שכל אדם שלישי יש לו סיפור מרתק. אני נתפס לאיזה פרשייה היסטורית שקשורה לאדם ועושה את זה. כשאני כותב אני שוקע על הסיפור אבל אני מקפיד שהתיעוד יהיה ריאלי, נכון. אין צורך לפנטז משום שאנחנו עשירים מאוד בסיפורי חיים מופלאים אבל אני גם מתעד את הסביבה של הגיבורים שלי כדי ש... כל הרקע ההיסטורי והחברתי יהיה מובן לקורא. ברגע שאתה מוציא לאור ספר, אתה משהו אחר. משהו מתרחש אצלך באישיות שלך. ואם זה ספר שזוכה להט תקשורתי גדול, שלוש הפעות טלוויזיה, עשר שעות רדיו, ועיתון כותב שזה The only comprehensive book on this issue, אז אין שום ספק שזה מעצב אותך כאדם אחר, הופך אותך לאדם יותר שקול. אתה מתבגר קצת עם זה, ואתה רואה דברים אחרת. וסוף סוף אתה סופר. אם כתבת ספר, אתה סופר. זה עושה משהו לכל אדם. אני לא כותב ומוחק וקורע ומוחק. אין צורך. כי הכתיבה היא סיפור אמיתי. אני רק משפר. יש סופרים שהוא כותב, קורע, זורק לפח. אין לי צורך בזה. אף פעם לא. אחר כך רוב הסופרים נותנים את הכתב יד. למישהו שיבדוק אותו ויראה עוד. זה חסר טעם, זה שטות. פשוט שטות. אלא אם אתה מראה את זה למישהו שכתב עשרה ספרים לפניך והוא מנוסה. אבל ככה, אם אתה סומך על עצמך, אני ובלעדי עוד. זהו. זה הספר, היהודים האופיום והקימונו. אקרא קטע ממנו. פרק ז', בנזאי יפן. דיפלומט יפני החל כהונתו בברלין באביב 1932. עם בואו פנה לאיש משרד החוץ הגרמני וביקש ממנו להפגישו עם פרופסור לאנטישמיות. הגרמני השיב, אין בגרמניה קתדרה לאנטישמיות. היפני שאל בתימהון, אתם מדברים על אנטישמיות יומם ולילה ואין לכם מי שילמד את זה? הגרמני שאל, מדוע אתם צריכים ללמד אנטישמיות? הרי אין לכם יהודים ביפן. היפני השיב, שמעתי שהם באים אלינו, לכן אנו חייבים להתכונן. בעת שגייסות גרמניה שעטו ברחבי צרפת, בלגיה והולנד, ננעלו כל דרכי המילוט מערבה. בפני הבורחים, מאימת גייסות היטלר, נותר נתיב בריחה אחד ויחיד. הוא עבר דרך שטחה של ברית המועצות, ששימשה כארץ מעבר ממנה ננסו הפליטים עד ליפן. רק למעטים זימן הגורל סיכויי הישרדות. אלה דילגו על פני סכנות ומדבריות סיביר המושלגות. מרחק 8,000 קילומטר עד לוולדיווסטוק, שער הברזל האחורי של אימפריית הרשע. מלך השעונים הגיע לצורוגה עם עשרות פליטים. כמחציתם היו תלמידי ישיבות. בתום סידורי הנמל יצאו לתחנת הרכבת הנוסעת מצורוגה לקובה. מרחק של 100 מייל. הרכבת היפנית עשתה דרך זו בפחות משעתיים. במהלך הנסיעה התוודעו הפליטים אל עולם חדש. ניקיון הרכבות המופתי עורר בהם התפעלות. פנים שונות של בני אדם, בנייני עץ נמוכים, שיפועיהם נעים למראה, נופי ארץ שונים. משהגיעה הרכבת למבואות העיר החלו הפליטים לחוש בדופק הדינמי של מטרופולין יפני. עשרות רכבות חלפו ביעף זו על פני זו. ככל שהתקרבה הרכבת אל יעדה, דומה היה כי הנוסעים נקלעו לליבה של עיר הומה. אליה מובילות כל רכבות יפן. רק פסי הרכבת יכלו להזכיר במעט את מראות תחנות הרכבות הקודרות של מזרח אירופה.